שלום לכם. לפני כמה שנים הסתיים סמינר של ארגון ערכים בקליפורניה, וחזי, החבר שלי, לקח אותי לשדה התעופה. בדרך הוא אמר שהוא צריך לעצור באיזה בית כדי לבדוק משהו שקשור לעבודה שלו, ושמאוד כדאי לי לרדת איתו, כי בית כזה, הוא אמר, לא רואים כל יום, ושבאזור הזה גרים האנשים הכי מפורסמים והכי עשירים בעולם, ושמי שגר בעיר הענייה ביותר בישראל, לא יזיק לו פעם אחת לראות איך חיים באמת האנשים העשירים ביותר, ואני סירבתי. למה? כי מי שעוד יום אחד אמור לנחות במציאות של בני ברק, שגם ככה היא לא הכי פשוטה, למה להכביד, בשביל מה לקבל מושגים, לא מספיק הג'טלג לגוף, להוסיף גם ג'טלג לנפש. אבל בסוף השתכנעתי, ואז, בזמן שחזי בדק את מה שהוא היה צריך לבדוק, המשרת של היהודי הזקן והעשיר, ערך לי סיבוב בארמון. כשהסיור הסתיים, שאלתי אותו אם העושר הבלתי נתפס שבתוכו הוא חי משפיע עליו, והכי חשוב, אם בעל הבית שלו מאושר. כשהוא שמע את השאלות, הוא צחק ואמר שגם אותו הם מעסיקות הרבה שנים, ואז הוא התקרב אליי כדי שהמצלמה לא תקלוט את השיחה, ולחש לי באוזן את הדברים הבאים. תגיד לי, אדוני, הוא אמר, אתם היהודים, אתם הרי אנשים חכמים, אז אולי תוכל להסביר לי, למה לאנשים עשירים אין חברים? למה אלו שיש להם חברים, בדרך כלל אין להם מקום כדי לארח אותם, ואלו שיש להם כל כך הרבה מקום, כמעט אין להם חברים כדי לארח אותם. ואז הגיע התור שלי לצחוק, אבל לא עניתי לו, גם כי רציתי שהוא ימשיך לחשוב שהיהודים הם חכמים, וגם בגלל שנגמר לנו הזמן. אבל בדרך לשדה התעופה, סיפרתי לחזי על השיחה עם המשרת, ואז הגיע תורו לצחוק. אתה יודע, אהרון, אמר לי חזי, אין לך מושג כמה המשרת צודק. תמיד יש יוצאים מן הכלל, אבל המציאות מוכיחה שכמה שאתה יותר עשיר, יש לך פחות חברים. השאלה היא רק, למה? זה די פשוט, אמרתי לו, אבל יש כמה סיבות. דבר ראשון, לאדם עשיר יש פחות חברים בגלל שהספק כל הזמן אוכל אותו. אדם עשיר עסוק כל הזמן בשאלה האם החברים שלו הם באמת חברים שלו, או שהם כאילו חברים שלו ורק עושים את עצמם כי הם רוצים ליהנות מהכסף שלו. ואז, כשהוא מגיע למסקנה שזה בגלל הכסף, זה גורם לו להבין עד כמה הכסף שלו הוא דבר חשוב, ואז הוא מתאהב עוד יותר בכסף שלו, וכשזה קורה, הוא מסלק את החברים של הכסף שלו, כדי שלא יגמרו לו את הכסף שהוא כל כך אוהב בגללם. חוץ מזה, חזי, גם אם זה לא הכי נעים לומר, אסור לשכוח. חברות זו מערכת יחסים רגשית בין אנשים שמתקיימת כל עוד בשני הקצוות עומדים אנשים שמרוויחים משהו ממנה. ההבדל היחיד בין חברות של אמת לכזאת שהיא לא, הוא רק במשך הזמן. חברות של אמת נמשכת יותר זמן, כי הצרכים של שני הצדדים לא השתנו. ובחברות שנגמרה, זה בגלל שהם כן, אבל בשתי החברויות, המניע הוא אותו מניע. זה יפה מאוד, אמר לי חזי, אבל איך זה קשור דווקא לעשירים? פשוט אמרתי לו, אנשים עשירים מרגישים שהם לא צריכים כלום מאף אחד, ושעם הכסף שלהם הם יכולים להשיג הכל. ואם אפשר, חזי, להשיג הכל, בשביל מה צריך חברים? ואם לא צריך חברים, ובכל זאת הם בסביבה, זה כמובן בגלל שהם רוצים משהו ממנו ולא הוא מהם. ובגלל שאמרנו שחברות כזאת יש בה רק מרוויח אחד, לכן לעשיר אין חברים. כי בשביל חברות צריך שניים. חוץ מזה, חזי, יש עוד סיבה, לא פחות חשובה. מי שיש לו כסף מרגיש שהוא לא צריך כלום מאף אחד. ומי שלא צריך כלום מאף אחד סובל מתופעת לוואי שנקראת גאווה. ומי שהוא גאוותן, אין לו חברים. למה? כי בשונה מהסיבה הקודמת שבגללה העשיר הוא זה שמגרש את החברים שלו, במקרה של הגאוותן, החברים הם שמתגרשים ממנו. למה? כי לאף אחד, חזי, לא נעים לחיות ליד מי שאתה יודע שהוא בטוח שהוא לא צריך אותך ורק אתה צריך אותו. ובגלל שגם העשיר יודע את זה, הוא מבין שאם בכל זאת החברים נמצאים שם, זה בגלל הסיבה הראשונה, ואז הוא מגרש אותם ונשאר לבד עם המשרת שלו. לפני שנפרדנו בשדה,
חזי שאל אותי, למה את התשובה הזאת לא עניתי למשרת של הזקן? פשוט אמרתי לו, כי הוא לא יהודי, ואסור ללמד גוי תורה. ואז חזי שאל אותי, איפה זה כתוב בתורה? ואמרתי לו, שזה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת עקב, משה רבנו מכין את עם ישראל לכניסה לארץ, אבל לא פחות חשוב, הוא מכין אותם למצב שהם מעולם לא היו בו. הוא מכין אותם לאושר עצום שבו הם עתידים לזכות כשהם ייכנסו לארץ, וכך הוא כותב. פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, ובקרך וצונך ירביון, וכל אשר לך ירבה, ורם לבביך. ושכחת את השם אלוהיך, המוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, וזכרת את השם אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. בפסוקים האלה אמרתי לחזי, משה רבנו מזהיר את בני ישראל ממחלת העושר, והוא מלמד אותם שלהיות ענב במדבר זה מאוד קל וגם לא חוכמה גדולה. אבל אדם עשיר ענב זה כבר סיפור אחר. עשיר מלמד משה את בני ישראל יכול בקלות רבה להיכשל בגאווה. ולגאווה יש נטייה להשכיח מהאדם את כל מי שהוא לא הוא. לאדם עשיר מלמד משה לא חסר כלום, ואז הוא מרגיש שאין לו צורך באף אחד, לא בחברים, ואפילו חס ושלום לא בקדוש ברוך הוא. אדם עשיר מרגיש שהוא יכול למלא את הצרכים שלו בעצמו, ואז הוא מתנתק מכל מי שהוא לא זקוק לו, ואז אין לו חברים חוץ מהכסף, ואז אין מי שימלא את הצרכים הרגשיים שלו, וזה פרדוקס העושר. כולם רוצים להיות עשירים חזי מתוך אמונה שבעזרת הכסף אנחנו נוכל למלא את הצרכים שלנו, אבל כשזה קורה מגיעה הגאווה, וכשהיא מגיעה החברים נעלמים, וידוע שאת הבדידות חזי לא מגרשים עם כסף אלא עם חברים, אבל הם נעלמו בגלל הכסף וחוזר חלילה. לכן משה מזהיר את בני ישראל לפני שהם זוכים בפיס של ארץ ישראל, וזכרת את השם אלוהיך. למה? כי מי שזוכר את השם למרות שיש לו כסף, תמיד ירגיש שהוא לא יכול למלא את הצרכים שלו לבד. ואז גם אם יש לו כסף, הוא לא מרגיש שהוא עשיר, כי הכסף הוא של השם ולא שלו. ואם הוא לא שלו, הוא לא מתגאה. ואם הוא לא מתגאה, החברים שלו לא בורחים, ואז יש מי שימלא את הצרכים הרגשיים שלו, למרות שהוא עשיר. ואם אתם חברים רוצים הוכחה, יש לי אחת כזאת. שושנה הוביץ הייתה ניצולת שואה. כשהיא הייתה בגיל 104, היא ביקשה מבני המשפחה שלה בקשה. אם אתם רוצים לעשות אותי מאושרת, היא אמרה להם, תבקשו מכל הילדים והנכדים והנינים שלי להגיע יחד איתי לכותל המערבי, כדי שנצטלם שם למזכרת, וכמעט כולם הגיעו. היו שם כמעט 400 ילדים, נכדים ונינים, ואחרי שהם הצטלמו, התמונה המיוחדת הזאת התפרסמה ברשת ועוררה הרבה מאוד תגובות. אחרי הצילום, חברים, הגברת שושנה אמרה שזהו היום המאושר בחייה. אתם שואלים איך זה קשור? מאוד קשור. לפני כמה ימים, ג'ף בזוס, האיש העשיר בעולם, המריא לחלל. כשהוא נחת אחרי טיסה של 10 דקות, הוא סיפר לאנשי התקשורת שהמתינו לו על האדמה, שזהו ללא ספק היום המאושר בחייו, ואני מאמין לו. אני מאמין לו למרות שזה לא היה באמת לחלל, אלא רק בכאילו, ולמרות שזה היה רק ל10 דקות ולא לכל החיים, אבל למרות זאת, אני מאמין לו ואפילו שמח בשבילו. אבל חברים, מה שצד את העיניים שלי, היה מספר האנשים שחיכו לו למטה. היו שם בערך 20 איש, חלק אנשי תקשורת, צוות טכני, וכשראיתי את זה, לא הייתי יכול שלא להיזכר בתמונה של שושנה הוביץ מהכותל. למה? כי לשושנה הוביץ, ניצולת השואה, המתינו 400 בני משפחה ביום הכי מאושר בחיים שלה, ולאיש הכי עשיר בעולם, ביום הכי מאושר בחיים שלו, כמעט אף אחד לא חיכה. וזה, חברים, אומר משהו על עשירים ועל החברים שלהם. אז אם גם אתם רוצים לדעת מי זה המאושר האמיתי, יש מבחן פשוט שכל אחד מאיתנו יכול לערוך לעצמו,
והוא מדויק מאוד. אנחנו צריכים לשבת עם עצמנו ולשאול כמה אנשים בעולם יצטערו אם לא נהיה בכדור הארץ. כמספר האנשים המצטערים, עוצמת האושר. שבת שלום חברים.